אז אני רועי פרן ואני בסיסטמטיקס, מהנדס אפליקציה שאחראי על כלי מטרוקס לתחומים של עיבוד תמונה, ראייה מוחשבת ודיפ לרנינג. אני רוצה להתחיל עם השורה התחתונה של ההרצאה הזאת, ואני חושב שכבר התרשמתם גם מההרצאה של ערן, שדיפ לרנינג היום נמצא בכל מקום. ומההרצאה הזאת אני מקווה שתתרשמו שמטלאב מאפשר לכם להצליח בתחום הזה של הדיפ לרנינג, אפילו אם אתם לא מומחים בתחום הזה, וכמובן אם אתם מומחים. יש איזשהו פריימורק של תוכנה יחסית חדש במטלאב, שהפך בשנתיים האחרונות את התחום הזה של דיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. המצגות, כן, אתם תקבלו. אז התחום הזה עכשיו הרבה יותר פשוט, הרבה יותר נגיש, ועם היכולות החדשות שיש בסביבת מטלאב וכל הזמן מצטרפות עוד ועוד יכולות מגרסה לגרסה ואפילו בין הגרסאות, אתם יכולים היום לפתור בעיות מורכבות מאוד, מהר מאוד ובקלות. אז אני לא אעשה חזרה על כל התיאוריה שרן הציג פה בצורה נהדרת, רק ממש כמה נקודות שחשובות לטובת אלה שהצטרפו, והעולם פשוט מלא וזה כיף לראות את ההתעניינות בתחום הזה. אז דיפ לרנינג, בעצם במשין לרנינג, נתחיל עם משין לרנינג, זה אנחנו בעצם מפתחים אלגוריתמים שמיועדים למחשב ללמוד מתוך דוגמאות, ובדיפ לרנינג, שזה סוג של משין לרנינג, מבוצעת למידה מקצה אל קצה, פשוט המשימות נלמדות ישירות מתוך הדאטה שלנו, אם זה תמונות או טקסט או סאונד, והפיצ'רים בעצם נלמדים ישירות מהדאטה, אין יותר צורך בחילוץ ידני של פיצ'רים. בדיפ לרנינג, וההרצאה הזאת תתמקד בראייה מוחשבת ועיבוד תמונה, אז בדיפ לרנינג אנחנו ניקח את הקלט שלנו שזה תמונה, ואנחנו נעביר אותו דרך רשת שמורכבת מהרבה שכבות, ויש כל מיני סוגים של שכבות, ורן הזכיר קודם חלק מהסוגים, בכל שכבה מבוצע איזשהו חישוב, הרשת נקראת Convolution Neural Network, או בקיצור CNN, ואנחנו רואים כאן בשקף ארכיטקטורה אחת אפשרית שלה, כמו שאמרנו, הרשת מורכבת מהרבה שכבות, הרבה סוגים של שכבות, בכל שכבה מבוצע איזשהו חישוב, אז למשל בשכבה של הקונבולוציה, כמו שראיתם קודם, מתבצעת פעולה של קונבולוציה על התמונה עם איזשהו פילטר או פילטרים, וכל פילטר ראינו שהוא גורם לאקטיבציה של פיצ'רים אחרים בתמונה, והמשקולות של הפילטרים האלה מתעדכנות במהלך התהליך של האימון, ואחרי האימון הפילטרים האלה מאפשרים לנו לגלות כל מיני מבנים בתמונה, כשהשכבות הראשונות, רן הזכיר, זה פיצ'רים בסיסיים, פילוגי צבעים, אג'ים בכיוון כזה, בכיוון אחר, ובשכבות היותר עמוקות אנחנו מדברים כבר על מבנים יותר מורכבים. יש פרמטרים, כמו שראינו, שמאפיינים כל שכבה כזאת וצריך ללמוד אותם ולכוונן אותם. עוד סוג של שכבה שכדאי להכיר זה ה-ReLU, זה ה-Rectified Linear Unit, היא מוסיפה לנו אי-ליניאריות לרשת, היא מקובל להפוך לאפס את הערכים השליליים. ועוד סוג של שכבה שגם הוזכר קודם זה ה-Pooling, שזה בעצם עושה לנו down-sampling למידע שזורם ברשת, למשל אחת האפשרויות זה Max-Pooling, שזה אומר לקחת אזורים של נגיד 5/5 ולחשב בהם את המקסימום, או אזורים של 3/3 או אזורים במידות אחרות, זה אחד הפרמטרים לרשת שלנו, מה הגודל של האזור, איזה סוג פולינג הוא עובר, מה הסטרייד, כן, כמה אנחנו זזים ימינה, זזים למטה, בין כל מקום אחד שאנחנו מפעילים בו את הפולינג לאזור הבא. השכבות האחרונות שאתם רואים כאן הם בדרך כלל ה-Fully Connected, שהיא מוציאה לנו וקטור שהאורך שלו הוא כמספר הקלאסים, אז אם זה בדוגמה של הזיהוי ספרות שראיתם קודם, אז היה וקטור באורך 10, או אם זה הדוגמה של אלכסנט, אז זה וקטור באורך 1000, כי היו 1000 קלאסים במאגר של האימג'נט באותה תחרות, וגם יש לנו שכבה של סופטמקס. אוקיי, אז אין טעם לחזור על הגרף הזה, זה כבר ראיתם אותו גם אצל ערן. רק נציין שהיום אנחנו כבר באזור ה-2.25% שגיאה בתחרות של ה-ImageNet. וכמו שגם נאמר קודם, התחום הזה של ה-Deep Learning קיים כבר הרבה זמן, אבל היה שרוי באיזשהו קיפאון,
קיפאון שכבר אנחנו הרבה מאחוריו, פשוט בזכות כמה פקטורים שאפשרו לתחום הזה להתקדם, ואתם תראו אותם גם באים לידי ביטוי במטלאב. פקטור אחד זה שהיום זמין עבורנו כוח מחשוב הרבה יותר חזק מבעבר, אז אם זה GPU'ים או קלאסטרים או עננים שאנחנו יכולים להשתמש בהם כדי לתחון את הנתונים ולבצע את הכמות המאוד גדולה של חישובים שצריך לבצע כשעושים Deep Learning. עוד פקטור שאפשר לתחום הזה לפרוח אחרי כל כך הרבה שנים, זה שהיום יש זמינות של סטים ענקיים עם מידע גולמי שכבר עם הלייבלים שלו, כן, מתויג, כמו אותו מאגר ImageNet או CIFAR או מאגרים אחרים שאפשר להשתמש בהם ולבדוק את הרשת שלנו עליהם ולהשוות עם ביצועים של רשתות מפורסמות וטובות אחרות. והפקטור האחרון, שזה בעצם מאפשר לתחום הזה לצמוח בצורה אקספוננציאלית, זה שהיום יש כבר כמה רשתות מאוד טובות, רשתות מאומנות מאוד מוצלחות, שאנחנו יכולים להשתמש בהן בתור נקודת התחלה. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים עכשיו לבוא ולתכנן רשת מאפס, ארכיטקטורה של רשת מאפס, אנחנו יכולים לבוא ולקחת אפילו את AlexNet, או רשתות שהגיעו אחריה, או רשתות שאתם מוצאים בכל מיני מקומות באינטרנט, אתם יכולים לקחת אותם ולהשתמש בהם כבסיס, כרפרנס, עבור הבעיה שלכם. אפשר לעשות להם כמה שינויים קטנים והם יכולות לפתור בעיה שהם בכלל לא פתרו במקור. ואנחנו נראה את זה, נדבר על זה בהרצאה הזאת, זו גישה שנקראת Transfer Learning. אז, אני חושב שגם ההרצאה הקודמת וגם מהפתיח הזה, אתם כבר התרשמתם שיש לנו פה עסק עם טכנולוגיה מאוד מתקדמת ועם יכולות מאוד מדהימות, אבל יש לא מעט אתגרים בעבודה עם Deep Learning. קודם כל צריך לדעת איך, צריך למצוא איזושהי דרך להתעסק עם כל הכמויות העצומות של הדאטה. אנחנו מדברים פה על הרבה תמונות עם הלייבלים שלהם, שאנחנו צריכים לדעת לנהל בצורה נוחה. עוד משהו שמהווה אתגר זה העבודה עם אותן חומרות שהזכרתי קודם שאפשרו לתחום הזה לפרוח. אז יש GPU'ים ויש עננים ויש קלאסטרים. השאלה, כמה כאן יודעים לכתוב ל-GPU? כמה כאן יודעים להשתמש ב-GPU כדי להאיץ ביצועים? אנחנו רוצים שתהיה לנו דרך עבודה שיחסית תהפוך את זה לשקוף את העבודה עם ה-GPU. עוד אתגר זה מה קורה כשהדברים לא מתנהלים ולא מתבצעים כמו שרצינו שהם יתבצעו, כמו שציפינו שהם יתבצעו. אז אנחנו צריכים כלים לדבק את המודל שלנו ולהבין מה קורה בו כשהדברים לא הולכים כמצופה. ודבר אחרון, אתגר נוסף, עוד דבר שמאוד היינו רוצים להתגבר עליו, זה היינו רוצים איזושהי דרך נוחה לגשת לאותם מודלים שאחרים פיתחו והשקיעו שבועות של אימונים עם GPU'ים או עם 300 GPU'ים. אנחנו רוצים דרך לגשת לאותם מודלים טובים ולהשתמש בהם בסביבה שלנו, בשפה שנוחה לנו. אנחנו צריכים איזשהו ממשק לקרביים של המודלים האלה. אז על הכל אני אדבר. על כל מה שמופיע כאן בשקף אני אדבר. בעצם אנחנו נראה בהרצאה הזאת איך סביבת מטלאב מאפשרת לנו להתמודד עם כל האתגרים האלה שמופיעים כאן. והופכת את התחום של Deep Learning לפשוט ונגיש יותר מתמיד. אנחנו נעשה את זה באמצעות שלוש הדגמות, שבהם אנחנו נראה איך אפשר להשתמש ב-Deep Learning עבור שלושה אספקטים חשובים של Computer Vision. אנחנו, דבר ראשון, נעשה סיווג של תמונה תוך שימוש ברשת מאומנת, זה מה שנקרא Deep Learning בחצי כוח, זה לא באמת נאמן פה רשת. בדוגמה השנייה, שהיא בעצם תהיה שתי דוגמאות, אנחנו נראה איך אפשר לאמן רשת ככה שהיא תדע לסווג אובייקטים מקלאסים אחרים, קלאסים שלא מגיעים מתוך איזושהי רשימה של קלאסים שאיזושהי רשת קיימת רגילה להבדיל ביניהם. אז אנחנו נראה כאן, כמו שאמרתי, שתי דוגמאות. דוגמה אחת תהיה דוגמה של אימון רשת מאפס, נבוא ונבנה רשת from scratch ונאמן אותה לפתור איזושהי בעיה. הדוגמה השנייה כאן תהיה אימון של רשת מאומנת, אימון מחדש של רשת מאומנת ככה שהיא תתאים לבעיה שמעניינת אותי ולא לבעיה שהיא נועדה לפתור במקור. ואז אנחנו נצא להפסקה קצרה ואחרי ההפסקה אנחנו נדבר על גילוי של אובייקטים בתמונות ובווידאו. אז נתחיל עם סיווג של תמונה תוך שימוש ברשת מאומנת, והנה הגיע הרגע
להעלות מטלאב ולעזוב את הפאורפוינט. אז אנחנו עכשיו מסתכלים על מטלאב סוף סוף. כמו שאמרתי וכמו שראיתם, יש רשתות מאוד מוצלחות שאפשר להשתמש בהן לצרכים שלנו, רק צריך לטעון אותם למטלאב. למשל, את האלכסנט שראיתם קודם, שניצחה באותה תחרות של אימג'נט ב-2012, אפשר לטעון למטלאב כבר כמה וכמה גרסאות, פשוט עם פקודה אחת, נט שווה אלכסנט, טוען לי את הרשת הזאת לתוך ה-workspace, לתוך... מ-2018 אפשר להשתמש ב-network analyzer כדי לנתח ארכיטקטורות של רשתות ולקבל מידע על השכבות השונות. אז זה כלי מאוד נחמד, עוד שנייה הוא יעלה. אנחנו מסתכלים כאן כרגע על גוגל נט, זאת הרשת, בסדר? ואני יכול, זה כמובן דינמי הגרף הזה, ואני יכול לקבל אינפורמציה על השכבות השונות. עם הכלי הזה אני יכול להסתכל על הארכיטקטורה של הרשת ולהבין אותה, אני יכול לוודא גם עם הכלי הזה שהרשת הוגדרה בצורת תקינה, בסדר, זאת גוגל נט, היא כמובן הוגדרה בצורת תקינה, אבל אם אני לקחתי את הרשת ועשיתי לה כמה שינויים, או אם אני בניתי רשת מאפס, אני ארצה לגלות כל מיני בעיות לפני שאני בא ומתחיל את האימון. ובעיות זה למשל יכול להיות שכבות חסרות, או שכבות שהן לא מחוברות, אם יש איזושהי אי התאמה או מידות לא נכונות של הקלטים לשכבה, אם יש מספר שגוי של קלטים לשכבה, אם יש כל מיני מבנים לא תקינים בגרף, אז כל הדברים האלה זה משהו שהנטוורק אנלייזר יכול לעזור לכם בהם. ואני אגלה לכם ככה טיפ ב-18B, שזאת הגרסה הבאה, התצוגה הזאת עומדת מאוד להשתדרג ולהיות הרבה מעבר לתצוגה. בסדר? אבל אני לא ארמוז מעבר לזה כרגע. אז אם נסגור את הנטוורק אנלייזר ונחזור לקוד שלנו, אפשר לראות כאן, אם אני מסתכל על השכבה האחרונה של הרשת, אני יכול לראות את השמות של הקלאסים שאלכסנט יודעת להבדיל ביניהם. אז למשל, אלכסנט יודעת לסווג לי תמונה ולהגיד לי אם זה טוילט טישו, או אוזן, או טירס, או סקובה דייבר וכל מיני דברים אחרים, סך הכל 1,000 קלאסים שונים. אז בואו ניקח תמונה שמכילה את אחד האובייקטים שאלכסנט יודע לסווג אליו, ונראה מה הרשת הזאת, מה אלכסנט באמת אומרת על התמונה הזאת. אז אני אקח את התמונה של הפלפלים שמגיעה עם המטלאב, התמונה הזאת, ורק אם נשים לב, הממדים של התמונה הזאת הם 384 על 512, זה לא 227 על 227, אז אני צריך לטפל בזה. אז מה שעשיתי כאן, עשיתי פשוט ריסייזינג לתמונה, אחת הדרכים להתמודד עם זה, וכדי לסווג את התמונה עם האלכסנט, אז אני מפעיל את הפקודה classify. classify מקבלת כאינפוט את הרשת ואת התמונה, אפשר גם להפעיל את זה אחרת, net נקודה classify, ואז להכניס לה רק את התמונה. בכל מקרה, מה שהרשת רואה כאן זה bell pepper, זה פפריקות, פלפלים, זה בסדר גמור, זה מה שמופיע גם בתמונה. אפשר אולי רגע בשלב הזה לעצור רגע ולחשוב כמה פקודות היינו צריכים להפעיל בשביל לבצע את הסיווג הזה במטלאב. כמה פקודות? היינו צריכים לטעון את הרשת, היינו צריכים לטעון את התמונה, עשינו לה ריסייזינג כי היא לא הייתה בממדים הרצויים, אם היא הייתה בממדים הרצויים אז לא הייתי צריך את השורה הזאת, ושורה רביעית זה של הקלסיפיקציה, כן? סיווג בארבע שורות קוד במטלאב, או שלוש עם הרשת, עם התמונה מראש בממדים הנכונים. עוד לא התחלנו, עוד לא התחלנו. לאט לאט. אז אפשר אגב להתרשם מידת הביטחון של אלכסנט בקלאס שעליו הוא הכריז. יש כאן איזשהו קטע קוד שכתבתי שמה שהוא בעצם עושה זה לקחת את כל, הרי יש לנו וקטור באורך של 1,000, לקחתי את כל הקלאסים שמידת הביטחון בהם הייתה לפחות אחוז, ואני מציג לכם את זה בבר פלוט. אז אפשר לראות שמידת הביטחון של אלכסנט בתשובה שלו, בבל פפר,
הייתה מאוד גבוהה, באזור ה-85%, וגם יתר הקלאסים שהוא עוד איכשהו נתן להם מעל אחוז של ביטחון, הם כולם מתחום הירקות, כן, לא ראיתי פה צוללן או ירח או דברים אחרים שאלכסנט יודע להבדיל ביניהם, הכל פה מתחום הירקות והפירות. אז אלכסנט נתן כאן תוצאה טובה עבור תמונה שהקלאס שלה היה אחד מתוך האלף שהוא אמור להבחין ביניהם, אבל השאלה איך הוא מתפקד ואיך הוא מתמודד עם תמונות מקלאסים אחרים. אז אני אכניס כאן כמה תמונות שיש לי בתיקייה שנמצאת אצלי על הדיסק, ואני כל פעם מכניס תמונה אחרת לתוך הרשת, אני אעשה קלאסיפיי ונראה מה אלכסנט אומר שהוא רואה פה. אז על הדבר הזה, אלכסנט טוען שהוא רואה כאן טירה, לא יודע איפה. על הדבר הזה, שזה הפייבוריט שלי, אלכסנט טוען שהוא רואה כאן English setter, זה רואה אנגלי, זה סוג של כלב. בסדר? זה ממש לא משהו שאנחנו שמחים לראות. לא יודע אם היית נותן את התמונה הזאת לבן אדם והיית אומר לו מה הוא רואה שם, אז זאת הייתה התשובה הראשונה שלו. בכל מקרה, לאנגליש סטר אנחנו מסכימים שזה קשקוש מוחלט. אוקיי, אז התוצאות הן לא משהו, בלשון המעטה, ואם אני אקח, למשל, את הסרטון הזה של רכבים שנעים בכביש, ואני עכשיו אשנה פה משהו במוד הפעולה שלו, אני אתחיל לסמן את כל הרכבים שזזים, אתם רואים את המלבן הצהוב סביב הרכבים, ועכשיו אני כל פעם אחתוך את המלבן הצהוב הזה ואני אכניס אותו לתוך אלכסנט, אז הנה אני אשנה פה משהו במוד הפעולה של הסרטון. אז אני מכניס עכשיו כל פעם, אני עושה קרופ לבאונדינג בוקס הזה, מכניס אותו לתוך הרשת והיא אומרת לי מה היא רואה, אז לפעמים היא כותבת לי פה על המכונית שזה לפטופ, בטח ראיתם, הנה, או כן אופנר, ויש רגעים שאפילו טוענת שהיא רואה פה פלטיפוס שנוסע ב-100 קמ"ש. אז זה מה לעשות, אלכסנט חייב להחזיר תשובה, ובמקרה הזה התשובות הן הרבה פעמים לא טובות ולא איכותיות בכלל. אני הייתי רוצה להגיע... לא בדקתי כאן את הקונפידנס, אבל זה הכי טוב שהוא ניחש. תהיה לכם גישה לכל הקוד, בסדר? אני, מה שעשיתי כאן זה היה פורגרנד דיטקטור, לראות פשוט מה שזה, אז אני אתייחס לזה עוד מעט שוב. מה שכן הייתי רוצה לעשות, והנה עכשיו שיניתי פעם אחרונה את מוד הפעולה של הסרטון, אני הייתי רוצה שכשאני חותך את התמונה ומכניס אותה לאיזושהי רשת, אז הרשת תגיד לי אחת מתוך 5 אפשרויות, שזה מכונית משפחתית, SUV, פיק-אפ טראק, ון או ביג טראק. בסדר, וכאן התוצאות נראות קצת יותר מרשימות. אז זה בעצם מוביל אותנו אל הנושא השני של ההרצאה. כל מה שראיתם אגב רץ בזמן אמת במטלאב. זה מוביל אותנו לנושא השני של ההרצאה, שזה אימון של רשת. בסדר, ראינו שרשת שמישהו אחר פיתח, לא תמיד מתאימה לצרכים שלנו, ואנחנו רוצים לאמן רשת שתתאים לבעיה שלנו, וכמו שאמרתי, אנחנו נראה כאן שתי דוגמאות, אחת של אימון של רשת מאפס, נבוא ונבנה ארכיטקטורה של רשת עמוקה ונאמן אותה, והדוגמה השנייה תהיה אימון של רשת מאומנת, כמו אלכסנט, פשוט נבוא וניקח את אלכסנט, ככה שהיא תדע לסווג, נבוא ונשנה אותה ככה שתדע לסווג אובייקטים ש... מקלאסים שמעניינים אותנו, גישה שנקראת Transfer Learning. אז למה אנחנו באים ומאמנים מודל חדש? אז אנחנו באים ומאמנים מודל חדש כשהמודלים השימושיים, כמו אלכסנט ואחרים, לא עובדים טוב על הדאטה שלנו, כמו שראינו, מודל שאומר שמכונית היא לפטופ. אנחנו באים ומאמנים מודל חדש כשהמודלים הקיימים הם לא מספיק טובים לנו בגלל הממדים של התמונות שהם רגילים לקבל, או הדאטה טייפס של התמונות. כן, אם אני בא ומסתכל נגיד על אלכסנט, והיא מצפה לתמונות של 227 על 227, ואני עובד עם תמונות, לא יודע, של מפות ענקיות,
לבוא ולהתחיל לעשות ריסייזינג או קרופינג לתמונה כדי שהיא תהיה בדיוק 227-227, יכול להיות שזה כבר לא כזה רצוי, אלא עדיף לי לפתח מראש רשת שתדע להתמודד עם תמונות בממדים שאני צריך. ועוד דבר, אנחנו באים ומשנים את הרשתות שלנו, כי למשל, אם אנחנו יודעים שאנחנו מצלמים עכשיו כביש ומעניין אותנו רק מה שנוסע ב-100 קמ"ש, אז לא נראה לי שבאמת יש פלטיפוסים שנוסעים במהירות הזאת, ולכן הייתי רוצה שהרשת שלי בכלל לא תציע כזאת אפשרות, לא תציע כזאת תשובה, כן אופנר שנוסע ב-100 קמ"ש. אז אני רוצה מראש להוריד את הקלאסים שלא רלוונטיים בכלל לבעיה שלי. ובדיפ לרנינג יש שתי גישות לבוא ולבנות רשת שמתאימה לצרכים שלי. דרך אחת זה לבוא ולבנות אותה מאפס. ונתחיל עם זה, זו גישה שהיא טובה בעיקר באפליקציות חדשות, כן, הדברים שלא נעשו בעבר, או בכאלה שיש בהם הרבה קלאסים אפשריים. זו גישה שהבעיה הייתה זה שזה לוקח הרבה זמן לאמן רשת מאפס. זה מצריך מאיתנו ידע והבנה בתחום של דיפ לרנינג, כן, אני לא יכול לבוא סתם ולזרוק רשתות ולקוות לזרוק שכבות ולקוות שמשהו פה יהיה הגיוני. זה מצריך מאיתנו חומרה חזקה, אמרו פה 300 GPU או דברים כאלה, אז או איזושהי גישה לחווה או כמה GPU לפחות למחשב. והדבר הנוסף שזה מצריך מאיתנו זה דאטה, הרבה דאטה. אנחנו צריכים הרבה תמונות אם אנחנו רוצים לבוא ולבנות רשת מאפס. אבל אני אציג את הגישה הזאת בכל זאת, אני אעשה איזושהי דוגמה פשוטה, דוגמה של הזיהוי ספרות שראיתם גם קודם. אבל עכשיו נראה איך עושים את זה גם באמת במטלאב. נעבור לתיקייה המתאימה. אוקיי, מה שאני אעשה עכשיו, אני אקח את המאגר של האמניסט, אני ארוץ פה קצת על שורות קוד עד שאני אגיע לשורות שמעניינות אותי. אני לקחתי את המאגר של האמניסט, שזה האוסף של הספרות 0-9, כתובות בכתב יד, וארגנתי קצת את המאגר הזה. מה שאתם רואים כאן זה 25 תמונות לדוגמה, 25 ספרות מתוך המאגר הזה, זה מאגר שמכיל 60,000 תמונות לטריינינג ועוד 10,000 בצד בשביל הטסט, ואנחנו גם נפתח עכשיו מודל על סמך הטריינינג סט ואחרי זה נבדוק אותו עם הטסט סט. הרשת שאני בניתי היא רשת יחסית פשוטה. בניתי כאן רשת של 7 שכבות בערך סך הכל, עם שכבת כניסה, שכבת קונבולוציה, ריליו, פולינג, פולי קונקטד, סופטמקס וקלסיפיקיישן לייר. ההגדרה של שכבות ברשת במטלאב מתבצעת על ידי פקודות, יש פקודה לכל שכבה, בסדר? אז אם אני רוצה להגדיר שכבת כניסה, הפקודה היא image input layer, וזה בשביל להגדיר שכבת קונבולוציה, ויש לכם בתיעוד את הרשימה המלאה של כל השכבות שאנחנו היום מאפשרים לכם בפקודה אחת להפעיל או ליצור בתוך מטלאב. אם יש סוגים של שכבות שאנחנו כרגע לא תומכים בהם, אבל אתם כן צריכים, אז יש לכם גם אפשרות להגדיר אותם בעצמכם בתוך המטלאב, יש ממשק של custom layer שמאפשר לכם להגדיר את השכבות, ואפילו הוספנו עוד איזה כמה יכולות ב-2018A שמאפשרות לכם ולידציה לשכבות האלה שאתם הגדרתם בעצמכם, בסדר? כדי שתוכלו לראות שהגדרתם אותם כמו שצריך, שהם ידעו לרוץ על ה-GPU, שהם ידעו לנגן עם השכבות שאנחנו נותנים. אז זאת הרשת שלי, 7 שכבות, ואני אתחיל את האימון, אבל לפני שאני אסתכל על תוצאות של האימון, אני רוצה להסביר לכם מה עשיתי פה. אז מה זאת אומרת? מה כל שכבה עושה? זה לפי הפונקציה. מה FFT עושה במטלאב זה גם משהו. זה משהו שהוא מוגדר במטלאב. כן. אוקיי, אז אני רק רוצה להראות לכם את ההגדרות של האימון ואת הפקודה של האימון לפני שנסתכל על האימון. רק נתתי לו להתחיל לרוץ כדי שנגיע לאיזושהי תוצאה משמעותית בזמן קצר. האימון בעצם מקבל, זאת הפקודה, Train Network, היא מקבלת כאינפוט את התמונות שלנו, עם הלייבלים,
היא מקבלת את הארכיטקטורה של הרשת, את השכבות האלה שהגדרנו, והיא מקבלת, הפקודה הזאת, את ההגדרות של האימון. והגדרות של האימון, יש כל מיני הגדרות שאני יכול להגדיר, זה מתבצע עם הפקודה Training Options. למשל, אני יכול לבחור באיזה סולבר אני עובד, עם איזה סולבר אני עובד. אז היום אתם רואים כאן שימוש ב-SGDM, זה ה-Stochastic Gradient Descent with Momentum, אבל מ-18A, מ-2018A, אנחנו תומכים בעוד אופטימייזרים, בעוד סולברים, היום אנחנו תומכים גם באדם וב-RMS Pop, אז זה חידוש. בהקשר הזה אני גם אציין שבגרסה החדשה יש לכם אפשרות להשתמש בטכניקה של Gradient Clipping, כדי למנוע התפוצצות של הגרדיאנטים ברשתות מאוד עמוקות, אבל זאת לא רשת כזאת. אבל זה כמה מהחידושים בגרסה החדשה. עוד דברים שהגדרתי כאן, הגדרתי כאן את המיני בייץ' סייס, זה הגודל של הקבוצה של התמונות שמעובדות ביחד לפני שהרשת מעדכנת את המשקולות, אז אני יכול לבחור במיני בייץ' סייס גדול, ואז הוא יעדכן את המשקולות פעם ב. זה כמובן נגרום לאימון לרוץ יותר מהר, אבל מצד שני זה מצריך ממני יותר זיכרון. עוד דבר שהגדרתי כאן זה את סביבת ההרצה שלי, סביבת האימון שלי. אני בחרתי לאמן על ה-CPU, אבל באותה מידה יכלתי לבחור לאמן על ה-GPU או על כמה GPUs או על איזשהו פרופיל פרללי שיש לי. כן? לא, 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 אתה צריך את הפארלל בשביל ה-GPU. התמונות כאן הן רק תמונות של מספרים. כן, בדיפ לרנינג אנחנו חייבים להקפיד על הדאטה שלנו, שהוא יהיה איכותי ככל האפשר. אני אגע בזה עוד מעט, בסדר? בואו תיתנו לי טיפה להתקדם. אני אגע בזה בדוגמה הבאה. אוקיי, אז זה מבחינת ההגדרות של האימון, וכשאני מתחיל לאמן, מה שנפתח לי זה הגרף הזה, שהולך ומתעדכן ככה ככל שהאימון מתקדם. הוא אומר לי כמה זמן האימון נמשך, הוא כבר 3 דקות בערך של אימון, 3.5 דקות של אימון. באיזה אפוק אני נמצא? אפוק זה מספר הפעמים, אפוק זה בעצם העברה של כל התמונות שלי דרך הרשת. אני מעביר את התמונות שלי הרבה פעמים דרך הרשת, את כל הדאטה סט שלי. כי יכול להיות שתיקנתי משהו אחד, אבל קלקלתי משהו אחר, כשעבדתי לסי תמונה, אז אני מריץ שוב ושוב את כל התמונות דרך הרשת, וכרגע אני באפוק ה-9, כבר מתוך 30. אפשר לראות שאני רץ פה על ה-CPU, סינגל CPU, וזה הדיוק שלי, אני כרגע באזור ה-90% דיוק. הדיוק זה על ה-training set עדיין, לא שמתי כאן בצד validation set, יכולתי לשים, ותכף נבדוק את הדיוק שלי גם על הטסט סט, כן. אני אגע בזה עוד מעט. השאלות שלכם מצוינות, אבל תיתנו לי טיפה ואתם תראו שאני אגע בכל הדברים האלה. בכל מקרה, אם אני רואה שהאימון לא מתקדם כמו שהייתי רוצה, אז אני תמיד יכול לעשות כאן סטופ. אני בכל מקרה אעשה כרגע סטופ, כי יש לי כבר תוצאות של אימון שהכנתי מוקדם יותר, אז אני אטען אותם פשוט, ונבדוק את הטסט סט על הרשת שכבר אימנתי במשרד. אז זה מה שעשיתי פה, טענתי את המט פייל שבו שמרתי את התוצאות, עשיתי קלסיפיקציה לכל הטסט סט שלי, לכל 10,000 תמונות, ואז אני בודק האם התוצאות של ההפעלה של הרשת על התמונות האלה, הן תואמות את מה שאני יודע שאמור להיות שם, הן תואמות את הספרות האמיתיות. סליחה, טיפה מפריע. בסדר, אז אני אחלק את זה במספר התמונות שלי, ואני אקבל את הדיוק של הרשת שלי על הטסט סט, וזה כמעט 99%. בסדר, זאת הייתה דוגמה פשוטה לעבודה, בעצם בנייה של רשת מאפס ואימון שלה. כן. כן, כן, נתתי לזה ערוץ עד הסוף, כן. בסדר, אבל זה היה לוקח עוד 6 דקות, 7 דקות, משהו כזה. ראיתם ש10 איטרציות לקח לי 3 דקות, וזה על ה-CPU. אם הייתי מריץ על ה-GPU, זה כמובן היה יותר מהר.
אוקיי, אז ראינו דרך אחת לבצע דיפ לרנינג, לאמן רשת לבעיה שמעניינת אותי, ולא לבעיות שאחרים כבר פתרו. אמרנו שהבעיות בשיטה הזאת זה שזה מצריך מאיתנו הבנה של איך לבנות רשת, זה מצריך מאיתנו הרבה דאטה, זה מצריך מאיתנו חומרה חזקה, זה מצריך מאיתנו הרבה זמן, למרות שאולי לא התרשמתם יותר מדי שזה לקח יותר מדי זמן פה בדוגמה הזאת, אבל בבעיות אמיתיות זה כן. דרך עבודה אחרת היא לבוא ולקחת רשת שמישהו אחר אימן ולהשתמש בה בתור רפרנס לבעיה שמעניינת אותי. זאת אומרת, אני אבוא ואני אקח למשל את AlexNet, שראינו שהיא יודעת להבדיל בין 1,000 קלאסים שונים. אני אעשה לה איזשהו שינוי קטן, אני אכניס לה עכשיו את התמונות של 5 סוגי הרכבים שאני רוצה שהיא תסווג את הסרטון שראיתם קודם, שאני רוצה שהיא תסווג לי את הרכבים אליהם, ואז היא תדע להגיד לי אם זה קאר או SUV או פיקאפ טראק או ון או טראק. והיתרון בגישה הזאת של Transfer Learning זה שהיא דורשת ממני פשוט פחות תמונות. אם באימון מאפס אני צריך מיליונים של תמונות, פה אני מספיק לי כמה אלפים. מבחינת זמני ריצה, זמני אימון, במקום ימים או שבועות כשאני בא ומאמן רשת מאפס, בגישה של Transfer Learning זה עניין של דקות או לכל יותר שעות. כמובן תלוי במידת הדמיון בין הבעיה המקורית לבעיה שלי. זה גם לא מחייב אותי בחומרה חזקה מדי. וכמובן שאני לא צריך להיות גאון גדול בתחום של דיפ לרנינג, אני בא ולוקח רשת שמישהו אחר פיתח ועושה לה רק את השינויים שמאוד טריוויאלי ומאוד ברור שצריך לעשות, ואתם תראו את זה בדוגמה. אז בואו נחזור למטלאב. כן. בואו נחזור למטלאב, כי אנחנו טיפה במצוקת זמן. אוקיי, אז אוקיי, בשלב הראשון מה שאני אעשה זה יהיה לקחת את בעצם לטעון לתוך המטלאב את כל התמונות שלי, ויש לי לא מעט תמונות. אם נקפוץ פה לתיקייה, יש לי כאן תיקייה שקראתי לה Image Final, והיא מכילה תמונות של מכוניות ומסעיות, וזה פשוט התמונות השונות מחולקות לפי התיקיות שנושאות את השם המתאים. אז יש לי כאן איזה 3,000 תמונות של מכוניות ועוד 830 תמונות של ונים ועוד סך הכל באזור ה-8,000 תמונות מכל הקלאסים השונים, כן? לא, זה לא סאבסט. עכשיו נשאלת השאלה, איך אני בא וטוען 8,000 תמונות לתוך המטלאב? במקרה הזה 8,000 תמונות. אתם תעשו את זה בשיטות הרגילות, אתם כנראה תקבלו הודעות של out of memory. אוקיי, לא ראיתי. איך אני טוען את התיקיות האלה, את התמונות האלה לתוך המטלאב, ולא רק איך אני טוען את התמונות האלה, אני לא רוצה רק לטעון אותם, אני רוצה עדיין לשמור על הלייבל שלהם, אני רוצה שעדיין אני אדע, שמטלאב ידע שהתמונה הזאת הגיעה מתוך התיקייה של המכונית, או מתוך התיקייה של המסעית. זה חשוב לי בשביל חשוב לי לדעת מה הקלאס של התמונה. אז כדאי להכיר את הפקודה Image Data Store, פקודה שנוספה לפני כמה גרסאות למטלאב. בעצם אני אומר לפקודה הזאת, גשי לתיקייה Image Set Final, תקחי את כל מה שיש שם כולל ה-Subfolders, והמקור של הלייבל זה השם של התיקייה. בסדר? זה מה שעשיתי פה, ואני יכול להפעיל על האובייקט הזה שיווצר לי כאן של ה-Image Data Store, אני יכול להפעיל מתודה שנקראת Count Each Label. ואז הוא יגיד לי פשוט כמה תמונות יש לו מכל קלאס, וראינו קודם שהיו 3,000 מכוניות ו-830 ונים. עכשיו, אני יכול להשתמש בפקודה Split Each Label בשביל לשלוף ככה תמונה אחת מתוך כל קלאס ולהציג לכם שתראו את הקלאסים השונים. אז זו הבעיה שלי בעצם, בעיה של הבחנה בין Big Trucks ל-Cars ל-SUVs.
לטראקס ולוונים. חשוב להדגיש, הפקודה הזאת, ה-Image Data Store, יודעת לעבוד לא רק עם תמונות שיושבות לי על הדיסק, כמו שראיתם עכשיו, אלא גם עם תמונות שנמצאות באיזשהו דאטאבייס או באיזשהו Big Data File System. ואת ה-Image Data Store מ-2018A, מהגרסה החדשה, אפשר להכניס אותו גם כקלט לפקודה מונטאז'. אז למשל, זה ה-Image Data Store, לקחתי כאן איזה 10 תמונות ראשונות, ואני יכול להפעיל על זה עכשיו את הפקודה מונטאז', והוא מציג לי ככה את כל ה... אולי כדאי לסגור את זה. הוא מציג לי ככה את כל התמונות, אתם רואים שהם גם לא באותם מימדים. בסדר, זו פקודת מונטאז' של פיגר 1 מציג לי את הכל. אוקיי. שימוש יותר חשוב לספליט איץ' לייבל, לפקודה ספליט איץ' לייבל שראינו קודם, זה השימוש הבא. אני יכול להשתמש בה בשביל לקחת את הדאטה סט שלי ולפצל אותו בקלות לטרנינג סט וטסט סט. אז ה-Split Each Label עובדת על ה-Image Data Store, ביקשתי ממנה 70% מהתמונות לשים לי בטריינינג סט ואת היתר בטסט סט, כשהוא לוקח אותם בצורה רנדומלית, אבל זו חלוקה שמה שנקרא Stratified, זאת אומרת זה לא 70% סתם מהתמונות הוא לוקח וזורק לטריינינג סט, אלא 70% מהקארס, 70% מהוונס, 70% מהטראקס, בסדר? ואז אני יכול להפעיל את הפקודה Count Each Label בשביל לראות כמה תמונות נשארו לי מתוך כל קלאס. בסדר? אז עם קארס קודם היו לי 3,000, עכשיו 70% מזה נשאר. כן, שאלות. כן, גם ב-Split Each Label אפשר, לא עשיתי את זה. אפשר להוסיף גם Validation, זה אחד מהאוטפוטים שאפשר לעשות. כן. אותה שאלה, יופי. בואו נתקדם. אוקיי, אז יש לי את הדאטה שלי, ואגב, יכלתי להגדיר בשלב הזה, ולא הסברתי יותר מדי, אבל יכלתי גם להגדיר custom read function, פונקציה טעינה מותאמת אישית. למשל, אם אני רוצה שכשהוא טוען את התמונות, אז הוא כבר יעשה להם איזה resizing, איזשהו ריפוד באפסים, דברים כאלה, אז אני יכול להכניס את זה. אני לא אתעכב על זה עכשיו, תהיה לכם גישה לקוד. אז אמרנו שאנחנו רוצים לקחת את האלקסנט ולשנות אותה, ככה שהיא תדע להתמודד עם הבעיה שלי, שבעיה של 5 קלאסים. אז בואו ניתן את אלקסנט עוד פעם. טענתי את אלקסנט, ואם נסתכל על האלקסנט, אם אתם זוכרים, הופיע כאן הפרמטר הזה של 1,000, כן, מוציאה לרווקטור באורך של 1,000, שמכיל את ההסתברות שאני בקלאס הזה או בקלאס ההוא, בכל אחד מ-1,000 הקלאסים שאלקסנט נועדה להבדיל ביניהם. הבעיה שלי כרגע היא לא בעיה של 1,000 קלאסים, אלא בעיה של 5 קלאסים, אז זה משהו אחד שאני צריך לשנות ברשת שלי, אם אני רוצה להשתמש באלקסנט כבסיס לבעיה שלי. עוד משהו שאני צריך לשנות זה את השמות של הקלאסים, כן? אין יותר סקובה דייבר או טוילט טישו או דברים אחרים שאלקסנט יודעת להבדיל ביניהם, יש את השמות של הקלאסים שמעניינים אותי, אז זה גם משהו שאני צריך לשנות. אז אני בעצם צריך לשנות את השכבה הזאת, שכבה 23, ואת השכבה הזאת, שזו השכבה עם השמות של הקלאסים. אז מה שאני עושה כאן, השינוי של שכבות במטלאב, זה פשוט כמו לבוא ולשנות שורה במטריצה, או איבר בווקטור. כמו שאתם משנים את זה בקלות במטלאב, גם לשנות שכבות במטלאב, זה פשוט באותה מידה, פשוט ניגשתי לשכבה 23, יצרתי אותה מחדש. היא הייתה fully connected, אז יצרתי fully connected, אבל הפעם באורך של 5. number of objects שמגיע מפה זה 5. וגם השמות של הקלאסים, אותו דבר, נגעתי בשתי השכבות האלה. עכשיו, אם אני אבוא, ואני אאמן את הרשת מחדש, ואני לא אשנה את הקצב אימון של השכבות הראשונות, אז אני בעצם לא עשיתי כלום. אני בא ומאמן עוד פעם את כל הרשת מחדש, וזה סתם ייקח לי הרבה זמן. כשאני עושה טרנספר לרנינג, אחד הדברים שכדאי שאני אעשה, זה יהיה לאפס או להנמיך מאוד את הקצב של האימון של השכבות הראשונות בהשוואה לשכבות האלה שנגעתי בהם, בהשוואה לשכבות שנגעתי בהם עכשיו. אז זה משהו שאני עושה כאן בקוד, בעצם מאצתי את ה-learn rate factor של המשקולות ושל הבייסים. קצב שינוי של השכבות הראשונות, הקצב אימון שלהם, הוא גם ככה היה נמוך פה, יכלתי גם לאפס אותו לגמרי, והנה אחד החידושים ב-2018A, זה הפקודה freeze weights,
שבעצם כל הפרמטרים של השכבות שאני רוצה להקפיא, אז הם פשוט לא יתעדכנו במהלך האימון, זה אחד החידושים, אפשר להשתמש בה, ואז מכיוון שאני לא מחשב את הגרדיאנטים של השכבות האלה, אז האימון יהיה מהיר יותר, ואפשר, ועוד שימוש בפריז ווייטס, זה לא רק בשביל להאיץ את האימון, אם הדאטה סט החדש שלי, כן, כשאני בא ועושה טרנספר לרנינג, אם הדאטה סט החדש שלי הוא מאוד קטן, אז ההקפאה של השכבות הראשונות גם מאוד יכולה לעזור כדי למנוע אוברפיטינג של השכבות האלה אליו. אז עוד שימוש בפריז ווייטס. בכל מקרה, העצתי את הקצב אימון של השכבות החדשות. יש לי גם אפשרות להגדיר כל מיני פונקציות עזר בתהליך האימון, ולמשל נשאלתי פה קודם, האזור הזה, איך אני עוצר את האימון. שיניתי פה רק את השכבה של ה-Fully Connected. נכון. הם היו נמוכות מלכתחילה, אמרתי. אוקיי, אז אני לא חייב להריץ את האימון, את כל ה-30 אפוקס או את כל ה-20 אפוקס, ככה בלי יותר מדי להתייחס למה שקורה באימון עצמו. אני יכול למשל להגיד למטלב לעצור את האימון אם מתקיים איזשהו תנאי. למשל, אם הגעתי לאחוז דיוק, במקרה הזה על הטרנינג סט או על הוולידיישן סט, אם הגעתי לאחוז דיוק של 99.5%, אני יכול לעצור את האימון ולא חייב, לא חייב להמשיך. זה משהו שאני יכול להגדיר כאן למטלאב, פונקציות עזר כאלה. וזהו, פה כבר את הטרנינג אופשנס אתם מכירים. אין פה איזשהו פרמטר מיוחד שעשיתי בו שימוש כרגע, שלא ראיתם קודם. אני לא אמן עכשיו, כי זה ייקח זמן, זה ייקח איזה 20 ומשהו דקות. אני כן הייתי רוצה להראות לכם מה קורה אם הייתי מאמן, ואז כבר נשתמש בתוצאות שאימנתי מוקדם יותר. אז אם הייתי מריץ את האימון, אז הייתם רואים כאן בקומנד ווינדו קודם כל את ההודעות האלה, ויש לי פה סרטון שפשוט הכנתי מראש, אז אני מתקדם איתו טיפה, יש לכם פה את הטרנינג אקירסי פלוט בגרסה ישנה יותר שלו, אתם רואים כאן באיזה אפוק אני נמצא, ומה הדיוק שלי, הלוס שלי יותר נכון, ואפשר לראות שאחרי 12 אפוקס, האימון הסתיים, למרות שאם נקפוץ רגע למטלאב, נראה שהנחיתי אותו דווקא לרוץ 20 אפוקס ולא 12 אפוקס, אז מה גרם לזה שהאימון הסתיים? הוא פשוט עמד בקריטריון של הדיוק, כן? הוא הגיע לאחוז דיוק שציינתי שמספיק לי, שמספיק טוב לי, וזה סיים אחרי 25 דקות של אימון בערך, 1600 שניות, וזה עם שימוש ב-GPU. אם לא הייתי משתמש ב-GPU, זה היה נראה ככה, אני מראה לכם פה השוואה בין האימון על ה-GPU למטה, לבין אימון על ה-CPU למעלה. אפשר לראות שכשה-GPU, והסרטון גם טיפה מואץ, אבל כשה-GPU סיים את האימון, אחרי 25 דקות, ה-CPU בקושי עשה 10 איטרציות. אז המסקנה פה היא שכן כן כדאי לעבוד עם ה-GPU, ואפילו עם כמה GPU, אם רוצים לקבל את התוצאות מהר. אוקיי. אני עכשיו אתן את התוצאות של האימון ואני אכניס את התמונות ששמתי בצד, את כל הטסט סט שלי, ה-30% ששמתי בצד, אני אכניס אותו אל הרשת. זה מה שעשיתי כאן עם הפקודה Classify. אני רץ קצת על הקוד, אבל תהיה לכם גישה בסוף המצגת שלי, אחרי הפסקה אני אראה לכם קישור להורדה של כל הקוד. אז Classify נותנת לי את הקלאס שאליו הרשת סיווגה כל תמונה ואני יכול להשוות את זה מול הגראונד טרוף שלי בעזרת Confusion Matrix. אז ב-2017A, לפני שנה, נוספה הפקודה Heatmap למטלאב הבסיסי שאפשר להיעזר בה כדי לצייר את ה-Confusion Matrix בצורה די נוחה. בואו נראה את זה. אז ב-Confusion Matrix בקונפיוז'ן מטריקס השורות הם הקלאסים האמיתיים שלי והעמודות זה הקלאסים שלהם הרשת סיווגה, כשהאידיאל הוא לקבל כמובן אפסים מחוץ לאלכסון, זאת אומרת שכל ביג טראק סווג כביג טראק, כל קר סווג כקר, אבל כמו שאתם רואים יש שגיאות וכמובן שזה לא חייב להיות סימטרי, כן, יכול להיות שהוא יסווג קר כביג טראק אבל הוא לא יסווג אף ביג טראק כקר.
ב-2018, A, בגרסה החדשה, נוספו להיטמאפ, לגרף הזה, כמה יכולות חדשות שכדאי להכיר. אחת, זה, אתם רואים שאני מריץ פה, שאני מזיז את העכבר, אז הוא מסמן לי כבר, מוריד לי קו אנכי וקו אופקי, כדי שאני אדע על איזה קלאס אני מסתכל באקטואל ובפרדיקטד, ואם אני נשאר עם העכבר שנייה על, על התא, אז אתם רואים שקופץ לי כאן דאטה טיפ, שאומר לי מה הפרדיקטד ומה האקטואל ומה האקאונט שמופיע שם. אפשר גם לארגן מחדש את הסדר של השורות והעמודות, בצורה ידנית, כן, אני יכול עכשיו להחליט שאני רוצה שהקרז יהיה פה למשל, או שהעמודה הזאת תזוז לפה, ואפשר גם אפילו לבצע מיון מהנמוך לגבוה בקליק אחד, או מהגבוה לנמוך בקליק נוסף, או פשוט עוד קליק אחד יחזיר לי את זה לסדר המקורי שהיה, למצב המקורי. אז זה כדאי להכיר, זה בהיטמאפ. עוד משהו שכדאי להכיר זה את הפקודה Confusion Mat, שהיא נותנת את אותה Confusion Matrix שראיתם קודם, ואני אנרמל בה כל איבר לפי הסכום על השורה שבה הוא נמצא. ואז המטרה שלי בעצם תהיה לקבל מטריצה, מטריצת יחידה. מטריצה אלכסונית שיש לה אחדים באלכסון וכל השאר אפסים, ואפשר לראות כאן בעצם שרוב הקלאסים סווגו נכון בסביבות ה-95% מהמקרים, כן? הכי נמוך זה הקלאס האחרון, הקלאס של ה-Vans, הוא סווג נכונה רק ב-94% מהמקרים, אז יכול להיות שאולי התמונות שם לא היו מספיק איכותיות, או שאולי הייתי צריך להוסיף עוד תמונות של Vans כדי שהוא ילמד לזהות Vans יותר טוב. עוד משהו שכדאי לשים לב רק בקוד הזה, בשורה 180, עשיתי כאן פעולה של מטריצה נקודה חלקי וקטור. מטריצה נקודה חלקי וקטור. זה משהו שעד גרסה 2016 כולל, זה משהו שהיה נגמר בהודעת שגיאה. כן, היינו מקבלים איזו הודעה של Matrix Dimensions Must Agree, אי אפשר היה לחלק מטריצה בווקטור. אבל כבר שנה וחצי יש במטלאב פיצ'ר שנקרא Implicit Expansion, שיודע לטפל בכאלה מקרים. ומי שלא מכיר את זה, אז כדאי שיכיר, ואפשר לחפש על זה ב-Help, Implicit Expansion. עוד דבר אחרון מבחינת תצוגות, יש את הפקודה Plot Confusion, שזו פקודה שקיימת לא מעט שנים, בגרסת 2018 היא די שודרגה. כאן אתם רואים טרנספוז של התצוגה המקורית שהראיתי לכם. כלומר, העמודות זה הטרוף והשורות זה ה-classification output. וחוץ ממספר הדגימות בכל תא שראינו קודם, אנחנו רואים כאן עכשיו גם את האחוז. זה בעצם החלק היחסי של הנתונים פה מתוך כלל התצפיות. העמודה הימנית ביותר היא מראה לי את ה-precision. למשל, בשורה הראשונה אני רואה ש-96.2% מתוך הדברים שאני אמרתי שהם ביג טראק, שהרשת אמרה שהם ביג טראק, הם באמת היו ביג טראק. והשורה התחתונה זה בעצם הריקול. הריקול זה מה שראינו באלכסון של המטריצה בתצוגה הקודמת. זאת אומרת, למשל רואים כאן ש-94.8% מהביג טראקס הם באמת סווגו כביג טראקס. ובפינה הימנית התחתונה, אתם רואים 96.2, זה ה-overall accuracy, אז מעל 96% מהתמונות סווגו נכון, אחרי 25 דקות של אימון. סך הכל תוצאה יפה. ולגרסה הבאה, אגב, ל-18B, אנחנו מתכננים דרך נוחה יותר לצפות בנתונים על האובייקטים שסווגו לא נכון. בסדר? אז כל אלה שמחוץ לאלכסון, יהיה לכם קל יותר להבין למה הם סווגו לא נכון. 99.5% על האימון, בסדר. סביר, 96%. אוקיי, אני רוצה להתקדם ממש כמה דקות אחרונות לפני שנצא להפסקה. קצת לצלול לתוך הרשת המאומנת כדי שהיא לא תראה לכם כמו בלק בוקס. אז אני טוען תמונה של מכונית, התמונה הזאת, ואני אכניס אותה עכשיו לתוך הרשת, ואני ארצה לראות מה האקטיבציות של השכבות השונות ברשת
כשהתמונה הזאת מגיעה אליהן. אז אני אקח את הרשת שלי, אני אקח את שכבת הקונבולוציה הראשונה, זאת אחת השכבות הכי ראשונות שיש לי ברשת שלי. ראינו אותה גם ברשימה של השכבות של אלכסנט, זו השכבה הזאת עם ה-96 פילטרים שביקשתם מכם לזכור. אז הנה, עכשיו אנחנו משתמשים בזה, ואני רוצה לראות איך הרשת הזאת מגיבה לתמונה הזאת. איך השכבה הזאת מגיבה לתמונה הזאת. אז מה שאתם רואים פה זה את האקטיבציות של 96 פילטרים בשכבה של בשכבת הקונבולוציה הראשונה. יש פה, ואני רץ עכשיו עם העכבר, אז פלט של פילטר אחד, פלט של פילטר שני, פלט, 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 ואז יש שורה רווח, ואז עוד פעם שורה של פלטים, וסך הכל פלטים של 96 ערוצים, ואם נסתכל למשל על הפלט של אחד הערוצים לעומת התמונה המקורית, אפשר לראות שהערוץ הזה, אני אסביר לכם מה המשמעות של הצבעים, שחור זה אומר ערוץ מגיב שלילי חזק למשהו, לבן זה מגיב חיובי חזק, ואפור זה אפשר להגיד סוג של אדישות. אז אפשר לראות שהערוץ הזה למשל, הוא מגיב שלילי חזק לצבע לבן. כל מה שלבן בתמונה המקורית נצבע כאן בשחור. למשל הערוץ הזה הוא דווקא מגיב חיובי חזק ללבן. כל מה שהיה פה לבן נצבע כאן בלבן גם. וזה די הגיוני שאלה הסוגים של הפיצ'רים שיודגשו בערוץ כזה ראשון ברשת. כן, אמרנו בשכבות הנמוכות הרשת מגלה בעיקר מבנים בסיסיים כמו צבעים, כמו אג'ים בכיוון כזה, בכיוון אחר. אם אני אתקדם טיפה יותר לעומק של הרשת, ואני אגש עכשיו לשכבת הקונבולוציה החמישית, ואני אסתכל על הפלט שלה, אז מפה אי אפשר ללמוד יותר מדי, אבל אם נעשה זום רגע לאחד הערוצים שאני מצאתי כמעניין במיוחד, ואני אציג את התמונה המקורית לצידו, אז אפשר לראות שכאן מצאתי ערוץ שלמה הוא מגיב, חיובי חזק, לפנסים, לגלגלים, זה נראה שזה מה שהערוץ הזה מגיב לו יותר חזק, ואם אני אבדוק תמונה אחרת עם הערוץ הזה, אז גם בתמונה אחרת אפשר לראות שזה נשמר, כן, הוא מזהה לי איפה יש את הגלגלים, איפה יש את האזור של לוחית הרישוי, שזה דבר נורא נחמד, כי בשום מקום אני לא אמרתי לרשת שלי לחפש לי גלגלים, ולהשתמש בזה כדי להבדיל בין מכונית לבין מסעית שלה יש גלגלים יותר גדולים. אז הרשת למדה את זה לבד, וזה אחד מהדברים היפים של Deep Learning. אז יש את הפקודה הזאת, Activation, שהראיתי לכם עכשיו, היא כמובן יודעת להשתמש ב-GPU כדי לבצע את החישובים יותר מהר, ואם אין לכם GPU נתמך, או אתם לא רוצים להשקיע ב-Parallel Computing Toolbox, אז אפשר להשתמש בה גם על CPU, זה משהו שנתמך מ-16B. ב-R2017A, לפני שנה, הוספנו גם את הפקודה Deep Dream Image, ש... גם היא עוזרת לכם להבין עוד טיפה מה קורה בתוך הרשת. הדיפולט שלה זה לעבוד על ה-GPU. שימו לב אגב, בדרך כלל אני לא אומר לו אפילו לעבוד עם CPU או GPU, הדיפולט של MATLAB זה לעבוד עם ה-GPU ולאמן מהר ולהגיע לתוצאות מהר. לא צריך ידע בעבודה עם GPU, הוא עושה את הכל עבורכם מאחורי הקלעים. מה שאנחנו רואים כאן ב-Deep Dream Image זה בעצם להריץ את הרשת הפוך. אני מכוונן את התמונה המקורית ככה שהמידה של הביטחון של הרשת בסיווג שלה תהיה יותר גבוהה. אני בעצם אומר לרשת, עבור הקלאס של הקארז, תייצרי לי את התמונה שאם אני אכניס אותה בכניסה, את תצעקי הכי חזק שאת רואה פה קארז. אז אפשר לקבל ככה תובנות על מה שקורה בתוך הרשת בעזרת ה-Deep Dream, ואני לא אתעכב על זה עכשיו. אני רוצה לחזור לקוד הראשי. אוקיי, אז השתמשנו קודם בפקודה Classify, משהו שלא אמרתי לכם זה שהיא יודעת להחזיר גם את המידת ביטחון של הרשת בתוצאות, אז למשל על הדבר הזה היא טוענת שורה כאן ון ב-100%, זה כמו שראיתם בסרטונים מקודם, אז הוא אומר לכם מה מידת הביטחון שלו בתוצאות, אבל נשאלת השאלה, מה יקרה אם אני אכניס את התמונה הזאת לתוך הרשת? מה הרשת תגיד שהיא רואה כאן? מה? היא חייבת להחזיר תשובה, מה היא תגיד? משהו. מה הסיכוי שהמשהו הזה יהיה נכון? 1 ל-5, גם לא. אנחנו קודם ראינו את הסרטון, אז איכשהו יושב לנו בראש, המכונית הזאת זזה, אז אני מנסה לסווג
את הדבר הזה שנמצא על הכביש ולהגיד אם זה מכונית או מסעית או... אבל אם אני מכניס את התמונה ככה, בלי לחתוך את האובייקט שזז, אז הרשת תגיד משהו, משהו שנראה לה הכי דומה. במקרה הזה היא אמרה שהיא רואה ביג טראק וב-99% ביטחון, כמעט 100% ביטחון. זה מה שהיא החליטה. אז זה משהו שאנחנו צריכים לזכור, אם אנחנו לא נטפל בדאטה שלנו, אז נקבל שטויות. מה? אז כדי לחלץ את המכונית משם, אני כרגע אציג גישה שמבוססת Computer Vision, ואחרי הפסקה אני אציג לכם גישה שמבוססת Deep Learning, בשביל לעשות את הדיטקשן. בגישה של ה-Computer Vision אני טוען את הסרטון, משתמש ב-Foreground Detector כדי לגלות מה זז לי בין פריים לפריים, אני עושה קצת פעולות של בלוב אנליסיס כדי להשאיר רק את הבלובים שמכילים מעל 500 פיקסלים, ואז בסוף את הבלובים האלה אני חותך עם image crop ומכניס אותם לרשת ועושה classify. בסדר, ואז אני מקבל את התוצאה שגם הראיתי לכם מוקדם יותר, התוצאה הזאת, שמוצג לכם פה הרכב שזז ומה הסיווג שלו ומה מידת הביטחון שלי בסיווג שלו. אבל, שימו לב, יש מאחור הרכבים שחונים, ואני בשום שלב בדוגמה הזאת לא מסווג אותם. זאת אומרת, אני כרגע לא מצליח להתמודד עם רכבים שחונים, ואם הייתה לי רק תמונת סטילס, ולא וידאו שאני יכול להגיד מה זז בו בין פריים לפריים, אז גם לא הייתי מצליח בדיוק לאתר את הרכבים, כמו התמונה שהטענו מקודם. אז על כל זאת ועוד, אנחנו נדבר אחרי ההפסקה. להתמודד עם כל האתגרים שהזכרנו מוקדם יותר בעבודה עם Deep Learning. כמו שראינו, MATLAB מאפשרת לנו לנהל בקלות את הסטים של התמונות עם הפקודה Image Data Store. ראינו איך אני טוען עכשיו, איך אני טוען בקלות הרבה תמונות. אני עוד חייב לכם פה התייחסות למילה Label שמופיע פה, תכף אני אתייחס לזה. ראינו את היכולת של MATLAB להאיץ אלגוריתמים של Deep Learning בעזרת ה-GPU. לא דיברנו יותר מדי מה זה GPU, איך הוא עובד, איך אפשר להשתמש בו. פשוט MATLAB מטפל בשבילנו מאחורי הקלעים בכל כל העבודה עם ה-GPU. כל מה שאתם צריכים לעשות זה בסך הכל לדאוג שיש לכם על המחשב, כרטיס של NVIDIA עם Compute Capability של 3 ומעלה, ואז כל עוד לא בחרתם במפורש שאתם רוצים לעבוד עם ה-CPU, הוא יעבוד לכם עם ה-GPU וזה ירוץ לכם יותר מהר. מגרסת 2017 אפשר גם לאמן מודלים בעזרת כמה GPUs או אפילו לקלאסטר, וכמובן, ככל שהחומרה שלנו יותר חזקה, אנחנו נקבל את התוצאות יותר מהר. ראינו חלק מהיכולות ויזואליזציה והדיבאגינג של MATLAB בתחום של ה-Deep Learning, הרבה פעמים הם נתפסות, ה-DNNs נתפסות כקופסאות שחורות ולא תמיד מבינים מה קורה בפנים, ואנחנו ראינו כל מיני יכולות ויזואליזציה, אם זה הטרנינג אקורסי פלוט שעוזר לנו לראות שהאימון מתקדם בכיוון הרצוי, ואם זה, אם אנחנו רוצים לראות מה הרשת למדה, אז יש את ה-Deep Dream Image שראינו קודם, ואפשר לראות את ה-Activations כמו שראינו קודם, כאן זו דוגמה שיש בהלפ, ששם הפיצ'רים, המבנים שהרשת מצאה כחשובים, זה העיניים והפה, ואפשר כמובן גם לראות את המשקולות של שכבות הקונבולוציה, וראינו גם איך MATLAB מקלה עלינו להשתמש בכל הרשתות המפורסמות והטובות, כדי שלא נצטרך להתחיל מאפס, ולא הזכרתי את זה, יש לנו כבר שנה אפשרות להביא מודלים מקפה למי שעבד או מצא איזשהו מודל בסביבה הזאת שמעניין אותו, אז אפשר להביא מודלים מקפה, ומלפני גרסה, מ-2017B, אפשר גם להביא מקרס, כן? קרס יושב על טנזרפלו, אפשר להביא את המודלים אלינו, ובעצם מצאתם איזשהו מודל שמישהו אחר פיתח ואימן, אתם יכולים עכשיו בפקודה אחת לטעון אותו לתוך המטלאב ולהמשיך לעבוד בתוך המטלאב וליהנות מכל היתרונות של העבודה במטלאב שעל חלקם דיברנו קודם ועל חלקם אנחנו נדבר בהמשך. ותהיה תמיכה גם ב-Omni-Nix בקרוב, אז בכלל כל האפשרויות פתוחות. רק משהו אחד לפני שנעבור לחלק
השלישי והאחרון של ההדגמה, שאלו כאן הרבה לגבי המצגות והחומרים שאנחנו משתמשים בהם, אז הכל יופיע באתר שלנו, תוכלו להיכנס ולהוריד את המצגות ואת החומרים, וגם בסוף המצגת שלי אני אתן לכם קישור להוריד, אפילו תוכלו להוריד כבר עכשיו את הקוד אם אתם רוצים להתחיל. שאלות? שאלה? כן. לא הבנתי. אני לא רוצה להיכנס לך לדיפ דרים אימג', בואו יש לנו, אנחנו כבר עכשיו בפיגור של כמעט שעה. כן. עוד משהו, עד עכשיו דיברתי רק על classification, אבל כשאנחנו מדברים על supervised learning, יש לנו עוד ענף, כן, לא רק outputים בדידים, אלא גם outputים רציפים, ענף שנקרא רגרסיה. אז לא הזכרתי את זה, אבל גם את זה אפשר לעשות עם deep learning במטלאב. יש את הפקודה regression layer שמאפשרת לי להוסיף, להוסיף שכבת רגרסיה בסוף הרשת שלי, ואז לקבל למשל גם זוויות שבהם אני צריך לסובב, או פרמטרים של קווי הפרדה בין נתיבים. מה שאתם רואים כאן זה דוגמה מתחום העקיבה, שאנחנו עושים בזה שימוש בשביל לחזות את המיקום של נקודות חשובות בפנים בפריימים הבאים ולעקוב. עכשיו אנחנו חוזרים, עוברים בעצם לנושא האחרון של ההרצאה שלי, שזה גילוי של אובייקטים בתמונות ובווידאו, וסיווג שלהם בגישות מתקדמות, יותר ממה שראינו קודם. אז ראינו קודם שאם התמונה שאני רוצה להכניס לרשת שלי לא מכילה רק את האובייקט שמעניין אותי, אלא מכילה עוד דברים, כמו הדוגמה של הסצנה הענקית הזאת שביקשנו מהרשת שלנו להחליט מה היא רואה שם, אז אם התמונה שלי מכילה לא רק את הדברים שמעניינים אותי, אז זהו. אם התמונה שלי מכילה לא רק את הדברים שמעניינים אותי, אז אני צריך להשתמש ב... אני לא יכול לעשות רק קלסיפיקציה, כמו שראינו קודם, אלא אני צריך לעשות איזושהי פעולה, או לגלות בעצם איפה נמצאים הדברים שמעניינים אותי, וזה מה שנקרא detection. והזכרנו קודם, ראינו שהרכבים שחונים, הרשת בכלל לא סימנה אותם כרכבים, ובטח שלא סיפגה אותם, וגם הרכבים שזזו לי בין פריים לפריים, אם לא היה לי פה באמת איזשהו קשר זמני בין הפריים האחד לפריים הבא, אלא רק תמונת סטילס אחת שהייתי רוצה לגלות בת הרכבים, אז השיטה שעבדתי איתה קודם בשביל לחתוך את האזור של הרכב, היא לא הייתה עובדת. אז זה מוביל אותנו בעצם לשיטות גילוי שמבוססות דיפ לרנינג. אז רן דיבר בהרצאה שלו על ה-RCNN ועל ה-FAST וה-FASTER, אני אשתמש ב-FASTER RCNN בדוגמה הזאת, אבל יהיו לנו עוד גלאים יותר מתקדמים כבר ב... לפחות אחד כבר בגרסה הבאה, בסדר? לא נציין כרגע. הדוגמה שאני אראה לכם עכשיו היא יכולה לראות מסובכת, אבל חושבים על זה היא נורא פשוטה, היא מכילה שלושה שלבים. קודם כל, אני אסמן את הדאטה שלי בצורה נוחה ומהירה, אני אעשה את הלייבלינג, בשלב הבא אני אאמן גלאי, ובשלב האחרון אני אשתמש בגלאי הזה ואני אעריך את הביצועים שלו. אז בואו נקפוץ למטלאב ונראה כמה מהיכולות המאוד חזקות של מטלאב בתחום של הדיפ לרנינג. אז כשאני בא ורוצה לאמן גלאי, אני צריך להכניס לפונקציה שמאמנת לי את הגלאי, אני צריך להכניס רשימה של התמונות שבהם מופיע לי אובייקט, נגיד אני רוצה לגלות רכבים, אז יש לי כאן תיקייה של רכבים, כאן. בסדר, יש לי כאן תיקייה עם הרבה תמונות של רכבים, ואיפשהו בתמונות האלה נמצא רכב או נמצאים כמה רכבים, אני צריך עבור כל תמונה כזאת לסמן גם איפה נמצא לי הרכב בתמונה. זאת אומרת, אני צריך להעביר לפונקציה שמאמנת לי את הגלאי, שם, דבר ראשון זה שם של תמונה, דבר שני, מה הבאונדינג בוקס של הרכב או הבאונדינג בוקסס של הרכבים שנמצאים לי בתמונה. עכשיו אפשר לבוא ולעשות את זה בצורה ידנית, אבל יש כמה גויז נורא נחמדים ששווה להכיר ולהשתמש בהם. למשל, מכירים את התפריט של האפס במטלאב?
אוסף של אפליקציות שמגיעות כחלק מהכלים שיש לכם ברישיון, או שהורדתם מהפייל אקסטנשן של מטוורקס ללא עלות, או שפיתחתם בעצמכם. אחד האפס השימושיים לתחום של דיפ לרנינג הוא נקרא Image Labeler. Image Labeler, Image Labeler, אני אומר לו באיזו תיקייה יושבים הקבצים שלי, אז נגיד ניקח את התיקייה של הרכבים, ואז אני, בואו ננסה לייצר גלי רכבים, אז אני מגדיר מה הלייבל שלי, אז הלייבל שלי הוא קאר, ואני מתחיל לסמן בתמונות השונות את הרכבים שלי, אז פה יש רכב, פה יש רכב, אני עובר תמונה תמונה ומסמן את הרכבים שלי, ואני לא אעשה את זה עכשיו עבור כל הדאטה סט שלי, כי יש לי כאן איזה 300 תמונות, אבל בסוף כשאני מסיים, אני לוחץ כאן על Export Labels, ואני יכול לשמור את זה בקובץ, כן, מט פייל, או לשמור את זה בתור משתנה בוורקספייס. שאלה אחת קטנה לגבי אימג' לייבלר? כן. האם הוא רק סימול של בורסים ידני, או שהוא יודע גם יש לו איזשהו מגע קסם שהוא צובע לך, או מסמן לך אזורים הכי... פיקסלים, ברמת הפיקסל? ברמת הפיקסל, הצבע של הפיקסל. אז כמו שאומרים, זאת שאלה מצוינת, כי לא רק שיש לי תשובה, גם אני אדגים את זה, אז... כבר נדבר על סגמנטציה ברמת הפיקסל, שזה משהו שנוסף לכלי הזה ב-2017B, לפני חצי שנה בערך. בכל מקרה, אחרי שסיימתי ועשיתי אקספורט, אז קיבלתי כאן את ה-Ground Truth Object, שמכיל לי קודם כל את השמות של הקבצים שלי, כן, זה כל הנתיבים אל הקבצים השונים, ודבר שני, הוא מכיל לי את המיקומים של ה-Bounding Boxes, כן? שבהם סימנתי את הרכבים בעזרת הגוי. אז עכשיו את האובייקט הזה, באובייקט הזה אני אשתמש, בו אני אשתמש כדי לאמן את הגלאי. בסדר? אבל האובייקט הזה כאן כרגע מכיל תוצאות של סימון רק עבור 3 תמונות, אני כמובן כבר תייגתי מוקדם יותר את הכל, את כל 300 תמונות, אז אני אשתמש בתוצאות שהכנתי מקודם. כמובן, את הדאטה שלי אני אחלק לטריינינג סט וטסט סט, עוד טיפה, לטריינינג סט וטסט סט, לקחתי כאן 60% מהתמונות ושמתי אותן בטריינינג סט, ואת היתר שמתי אני אשתמש בהם אחר כך כדי להעריך את הביצועים של הגלאי. עוד דבר שהגלאי צריך זה איזשהו CNN והגדרות אימון, אתם כבר ראיתם איך אני מייצר CNN, איך אני יוצר את הטריינינג אופשנס, אז אני לא אראה את זה שוב. וזהו, אחר כך אני פשוט יכול עכשיו לאמן את הגלאי, יש את הפקודה הזאת, למי שרוצה לאמן בגישה של Faster RCNN, אז יש את הפקודה Train Faster RCNN Object Detector. כן, זה מגיע עם הכלי. לא, היא מאמנת עכשיו את הרשת, את הגלאי שלי, רק שאני לא אתן לה לרוץ, כי מעבר לזה שהפקודה הזאת מאוד ארוכה לכתוב אותה, כן, יש פה איזה 30 קרקטרס, לוקח לה גם די הרבה זמן לרוץ, אז כדי לחסוך בזמן אני עוד מעט אתן תוצאות של אימון של גלאי שאימנתי מוקדם יותר. אגב, זה אולי זמן טוב לציין, אז שוב, אני לא אאמן עכשיו, זה אולי זמן טוב לציין שאם אתם רוצים לשמור את התוצאות של האימון בכל שלב, אז יש אפשרות להגדיר צ'קפוינט במטלאב, ואז לשמור את התוצאות של האימון אחרי כל אפוק, ואז להמשיך משם. הייתה השאלה, כן. אוקיי. לסמן את כל האובייקטים, בסדר, קיבלתי. אוקיי, אז אני עכשיו לא אמן את הגלאי, אני טוען תוצאות של גלאי שאימנתי קודם, אז אני לוקח את הגלאי, לוקח איזושהי תמונה, ומפעיל את הפקודה Detect על הגלאי והתמונה הזאת, ואתם רואים שקיבלתי כאן תוצאות די יפות, זאת אומרת, את הרכב הימני הוא גילה ובמידת ביטחון מאוד גבוהה, את הרכב השמאלי הוא ככה, פחות אני אוהב את התוצאות שלו, זה לא, קודם כל זה לא 100%, זה 90%, והוא גם מכיל יותר מדי שולי ביטחון. זה משהו שאפשר להתמודד איתו, בכל זאת הדאטה סט שלי מכיל כרגע 300 תמונות שרק 60% מהם השתמשתי בהם לאימון, אולי הייתי צריך להשקיע קצת יותר וליצור דאטה סט יותר גדול, אבל כמובן שאני לא מעריך ביצועים של גלאי על סמך תמונה אחת, הרי יש לי 40% מהתמונות שמתי בטסט סט, אז בואו ניקח אותם ונבדוק עבור כל תמונה מה גיליתי לעומת מה שהייתי אמור לגלות.
ויש כל מיני מטריקות להערכה של ביצועים של גלאים, כמובן אפשר להשתמש בהם במטלאב, אם זה ה-Log Average Miss Rate או Average Precision, אני כרגע אשתמש ב-Average Precision, ואני יכול גם להציג אפילו גרף של Precision כנגד ריקול, אפשר בעצם לראות פה שככל שהריקול עולה אז הדיוק שלי יורד, עוד פעם, ה-precision זה האחוז של הגילויים הנכונים מתוך כלל הגילויים שהאלגוריתם דיווח עליהם, וה-recall זה הרגישות, זה האחוז של הגילויים הנכונים מתוך כלל הגילויים שהיו אמורים להתבצע. אז ככל שאני הופך את האלגוריתם שלי ליותר, שתהיה לו אצבע קלה יותר על ההדק, על כל דבר הוא צועק שהוא ראה כאן למכונית, אז גם הדיוק של התוצאות שלו כמובן יורד. אבל זה גם דברים שאפשר לשפר אם אני אשתמש בדאטה סט יותר גדול. אוקיי, אז זה בקשר לדוגמה הזאת. בהקשר של עבודה עם וידאו, בהקשר של עבודה עם וידאו, אז כדאי להכיר אפ נוסף שנקרא Ground Truth Labeler, כי אני הראיתי לכם עכשיו איך אני מתייג, תמונות בודדות, כן, תמונות סטילס. אם יש לי איזשהו קשר טמפורלי בין פריים אחד לפריים אחר, בין תמונה אחת לתמונה אחרת, אני יכול לעזר בזה ולא להתחיל לתייג מאפס את התמונה שלי. אני יכול לעזר בזה, אני יכול לעקוב נגיד אחרי האובייקטים שלי בווידאו, ולקבל בכמה קליקים של עכבר תיוג של מאות פריימים, וזה אחת היכולות הכי חזקות של MATLAB בתחום הזה של Deep Learning, ואני אדגים לכם את זה. זה חלק זה אפ שקיים ב-2018, קיים גם בגרסאות יותר ישנות, הוא נקרא Ground Truth Labeler. שלמי שהכיר אותו אגב, ומי שכבר ראה את ההדגמה הזאת בעבר, אז אני אציין שעכשיו ב-18A עם ה-Ground Truth Labeler, הוא תומך גם ב-Sub-Labels, לא רק ב-Labeling, וגם ב-Attributes, אפשר להוסיף Attributes ל-Labels שלי, וגם, ותכף אני אדבר על התיוג ברמת הפיקסל, אז הוא תומך גם בזה. אז אני אטען סרטון, והסרטון הזה, יש בו מכוניות שנוסעות בכביש, וכמובן יש קשר בין פריים אחד לפריים השני, המכונית לא נעלמת לי לגמרי, אז אני אגדיר מה הלייבל שלי, כרגע זה מכונית, אני אסמן את המכונית נגיד הזאת, ואני אסמן את המכונית הזאת, ועכשיו אני, כדי לעשות אוטומציה לתהליך של, של האימון, נגיד בואו, של התיוג, נגיד נתייג 10 שניות ראשונות של הוידאו, אני צריך להגדיר לגוי הזה מה אלגוריתם העקיבה שאני רוצה שהוא יעקוב בעזרתו אחרי האובייקטים שסימנתי. אז זה יכול להיות עקיבה בגישה של קנדה לוקס תומאסי, KLT Point Tracker, זה יכול להיות Temporal Interpolator, זה יכול להיות Aggregate Channel Features, זה יכול להיות אפילו איזה אלגוריתם עקיבה שאתם פיתחתם אצלכם בחברה ואתם רוצים להשתמש בו כדי לעקוב אחרי האובייקט. אני אעבוד כרגע עם ה-Point Tracker ואז אני בוחר ב-Automate, ואני לוחץ על run, ואתם רואים שהוא פשוט מתייג לי את כל הפריימים הבאים, האובייקט ממשיך להיות מסומן, הבאונדינג בוקס גדל, קטן, אני יכול לראות אם הוא גם עשה עבודה טובה, פשוט לרוץ עם הסליידר אחורה, אני יכול לתקן אותו טיפה אם דברים לא היו כמו שרציתי, ובסוף אני לוחץ על accept. וככה ראיתם איך בכמה שניות וכמה קליקים של עכבר תייגתי 10 שניות של וידאו, 30 frames per second, 300 תמונות. כל מה שהיה לי בדאטה סט הקודם שלי, עשיתי עכשיו בכמה קליקים של עכבר. כל מה שהתעצלתי קודם לעבוד פריים אחרי פריים. כן. אם אפשר לקפוץ בין פריימים, לא חושב שכרגע זה אפשר. מקסימום תדלל את הסרטון שלך פשוט, כשאתה מכניס אותו. אוקיי, בואו נתקדם עוד טיפה. אז זה בקשר ל-Ground Truth Labeler, ושני האפס האלה שראיתם, ה-Image Labeler וה-Ground Truth Labeler, הם עוזרים לי בכל הקשור ל-Labeling, שזאת המילה שהבטחתי שאני אתייחס אליה מוקדם יותר.
צריך רק להדגיש עוד משהו, עד עכשיו ראיתם סינגל קלאס דיטקטור כל הזמן, כמובן שזה יכול להיות מולטי קלאס, כן? באותה מידה שהוספתי שם לייבל של קאר, הייתי יכול להוסיף לייבל של טראפיק סיין או של פדסטריאן, בסדר? אז יכלתי ליצור מולטי קלאס דיטקטור, לא עשיתי את זה. אוקיי. רגע לפני שמסיימים את הנושא, צריך להזכיר שפרט לגישות של גילוי אובייקטים מהעולם של הדיפ לרנינג שהראיתי לכם, אם זה RCNN או Fast או Faster, אז יש גם גישות מסורתיות יותר, ואת אותה טבלה שאני ייצרתי בעזרת הגויז האלה, שאומרת לי עבור כל פריים או עבור כל תמונה איפה נמצא האובייקט שלי, את אותה טבלה אני יכול להזין גם לגישות המסורתיות, אז בעצם אני ממש בהחלפה של שם פונקציה, ותוך שימוש באותו סינטקס אני יכול לאמן גלאים מכל מיני שיטות. זה היה בקשר לגילוי מבוסס RCNN, אבל צריך להדגיש שמ-2017B MATLAB תומך גם בגילוי ברמת הפיקסל, בסדר? זאת אומרת לא עוד סימון של bounding boxes כמו שראיתם עד עכשיו, אלא גם סימון ותיוג וגילוי ברמת הפיקסל וסיווג ברמת הפיקסל. מה שאתם רואים כאן בירוק זה את השטח הפנוי שאני יכול לנסוע בו בלי תורוס אף אחד. הרכבים כמובן מסומנים בצבע אחר, הכל כאן בוצע עם MATLAB, גם המהירויות ריצה הן מהירויות גבוהות. אז בעצם Semantic Segmentation זה טכניקה להפריד את האובייקט שלי מהרקע ברמת הפיקסל, שאני מתייחס גם בצורה זהה לאובייקטים מאותו קלאס, זאת אומרת כל המכוניות יהיו בצבע כחול, כל האנשים יהיו בצבע אחר, ובשביל לתמוך בזה אנחנו הוספנו כל מיני שכבות ופונקציות עזר ומטריקות לתוך הסט של הכלים שלנו במטלאב, וגם ה-Image Labeler, ושאלתם קודם, אז ה-Image Labeler גם מאפשר לי לבצע לייבלינג ברמת הפיקסל, והחל מזה כבר מ-17B, ומ-18, גם ה-Ground Truth Labeler, שזה מה שראיתי לכם עכשיו, של הוידאו, גם הוא יודע לבצע סגמנטציה ברמת הפיקסל, ואני אראה לכם את זה. ועוד דבר שהוספנו בשניהם, ב-R2018 הוספנו אופציה שנקראת Smart Polygon, שהיא מאפשרת לכם לעדן את הסגמנטציה בתוך אזור עניין על ידי סימון של פיקסלים בתור רקע או בתור אובייקט. זאת אומרת, אתם מסמנים את המכונית שלכם עם קצת שוליים, כי לא, אין לכם כוח עכשיו להתחיל לרדת לרזולוציות הקטנות יותר, ואז אתם מסמנים כמה פיקסלים של האובייקט, כמה פיקסלים של הרקע, והוא כבר עושה את העידון הזה בעצמו. אז אני אראה לכם רגע איך אני מסמן ברמת הפיקסל. הייתה שאלה? לא זוכר את הקצבים, אבל אני חושב שהתרשמת שזה מהיר. זאת אומרת, לא העצתי פה את הסרטון או משהו כזה. בשביל להראות לכם רק את היכולות סגמנטציה ברמת הפיקסל, אז שוב, אני חוזר לאפס, אז למשל, האפס של ה-Image Labeler, ואני אטען את התמונות שלי, שוב. ולמשל, אני רוצה לתייג את התמונה הזאת ברמת הפיקסל, אז כל מה שאני צריך לעשות, בואו למשל נתייג פיקסלים של שמיים, אז נקרא לזה Sky, והשינוי אחד שאני צריך לעשות זה במקום האופציה של רקטנגל, אני צריך לבחור כאן באופציה של פיקסל לייבל, ואז נפתחת לי האופציה לסמן את הפוליגון של השמיים, בסדר, משהו כזה. אני יכול כמובן עם המברשת להוסיף עוד פיקסלים ששייכים לקלאס הזה, ואני אפילו יכול להשתמש ב-Flood Fill Operations בשביל למלא בצורה יותר מהירה את הפיקסלים של השמיים, והנה פה הוא קצת פספס, אז אני יכול לקחת את המוחק ולמחוק את הפיקסלים שהוא סימן בטעות. אז זה הפעולה הבסיסית, ויש את ה-Smart Polygon שהזכרתי קודם, לא נדגים אותו עכשיו. איך הוא עובד? לא ניכנס לזה עכשיו. בסדר? רק כמה שקפים אחרונים לפני סיום. אז שוב, אני מקווה שהתרשמתי ככה מההרצאה שלי, שבאמת השורה הראשונה של ההרצאה היא אמיתית ונכונה, והמטלאב מאוד מקל על העבודה בתחום של Deep Learning. ראינו איך אפשר עם MATLAB גם להתמודד עם הכמויות העצומות של התמונות, לטעון אותן למטלאב, לעשות להם לייבלינג, גם להאיץ עם GPU, גם לעשות ויזואליזציות ואת היכולות דיבאגינג שיש למטלאב ואת היכולות של הגישה למודלים
מהמחקר ומהאינטרנט שאפשר להוריד אותם ולקרוא להם לתוך המטלה בפקודה אחת. בשקף הזה אתם יכולים לראות ריכוז של היכולות בתחום של דיפ לרנינג מהגרסה לפני האחרונה, מ-17B. זה לקוח מתוך הבלוג שלנו, תכף אני אתן לכם גם קישור לזה. על חלק מהיכולות לא הספקנו לדבר, על GPU קודר עוד שנייה ידברו איתכם, על ארכיטקטורות כמו RNN, LSTM ידברו איתכם עוד מעט, סמנטיק סגמנטיישן הזכרתי עכשיו, על בייסן אופטימיזיישן שזה גם יכול להיות מאוד חשובה ידברו איתכם עוד מעט. אלה הם החידושים ב-18A, גם זה מתוך הבלוג שלנו, אז הנטוורק אנלייזר למשל שהראיתי לכם, על נושא של המרת קוד ידברו איתכם עוד מעט, על הגראונד טרוף לייבלר, כל היכולות החדשות שלו, אז דיברתי עכשיו, ולידציה של קאסטם ליירס, הפריז ווייטס, כל הדברים האלה, זה דברים ב-18A. ככה שהיום, יש לנו בעצם תמיכה בדיפ לרנינג בהרבה תחומים, אם זה... לא, אני לא אספיק עכשיו, בהפסקה. היום יש לנו תמיכה גם במשימות של קלסיפיקציה, רגרסיה, סמנטיק סגמנטיישן, אובג'קט דיטקשן, את כל אלה ראיתם היום. עבודה עם כמה GPUs, עבודה על ענן, אפשרות להגדיר שכבות משלכם, אם אנחנו לא נותנים את השכבות שאתם צריכים, אפשרות לייבא מודלים מקפה, מקרס, אוגמנטציה לא בדיוק הראיתי, אבל יש לנו אפשרות, למשל, אם הדאטה סט שלנו קטן, אז יש לנו אפשרות לנפח אותו בצורה מלאכותית. אם אין לי מספיק תמונות, אז אני יכול ליצור כל מיני תמונות בצורה מלאכותית, לסובב את התמונות שלי, לשנות תנאי תאורה, לעשות זום אין, זום אאוט. אז זה יכולות אוגמנטציה, על בייסן אופטימיזיישן, דברו איתכם אחר כך. ממשק בין מטלאב לפייתון, אפשר לקרוא למטלאב מתוך פייתון, לפייתון מתוך מטלאב, על היתרונות של העבודה במטלאב לעומת פייתון, נדבר עוד מעט. לייבלינג דיברנו, ובעצם יש היום תמיכה בכל ה-workflow של הדיפ לרנינג, מהגישה לדאטה שלכם, שלא בהכרח חייב לשבת על המחשב, אלא יכול לשבת באיזה ביג דאטה פייל סיסטם, דרך טעינה של הרשתות, ביצוע של טרנספר לרנינג, כל הלייבלינג שראינו קודם, פיתוח של או אימון של המודל, יכולות ויזואליזציה, ובסוף פריסה של התוצאות שלכם, אם זה לדסקטופ משין, אם זה לאיזשהו סרבר, ואם זה כמובן לחומרה, כי הרי אם אנחנו רק מאמנים את הרשת שלנו ולא יודעים להוציא אותה החוצה לשום דבר אחר, אז היכולות של מטלאב לא היו שוות הרבה, ותכף ידברו איתכם על המימוש. תכף אני רק רוצה להתייחס לנושא של האימון, הזמני אימון, ואחר כך ידברו איתכם על הנושא של מימוש על חומרה. אז מבחינת האימון, וזה שואלים אותי הרבה, האימון במטלאב הוא מאוד מהיר, בטח בהשוואה לסביבות שהן מבוססות פייתון. אתם רואים כאן דוגמה, ויש לכם את כל הנתונים שהשתמשנו בשביל להכין את הדוגמה הזאת. זמני אימון של פי 4 במטלאב בהשוואה לטנזור פלואו למשל. במטלאב אתם יכולים, חוץ מהאימון על ה-CPU שלכם, אתם יכולים להשתמש ב-GPU או בכמה GPUs, או לגשת לאיזשהו מחשב מרוחק, חזק, או אפילו לעבוד על ענן, וזה אותו סקיילינג אפ עם CPUs. ומה שראיתם, אני חושב, אצלי בקוד, זה שכל השליטה על הסביבה שבה אני מאמן, מתבצעת באמצעות פרמטר אחד, הפרמטר הזה של Execution Environment, שהדיפולט שלו זה לאמן על ה-GPU, או אם אין GPU, ישתמש ב-CPU, אבל אם יש לכם כמה GPUs, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשנות את הערך של הפרמטר הזה למולטי-GPU, או אם יש לכם מחשב חזק, מרוחק או ענן, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשתמש באופציה של פרלל, וככה מגיעים לתוצאות האלה שהן באמת משמעותיות בהשוואה לסביבות האחרות. אוקיי, אז לפני שאני אסיים, אני רק רוצה להזמין אתכם להיכנס לדף של הדיפ לרנינג במטלאב, תעשו חיפוש דיפ לרנינג אין מטלאב, יש שם הרבה אינפורמציה, אתם מוזמנים גם לבוא ולעשות hands-on חינמי בעצמכם, בקצב שלכם, דרך המטלאב אקדמי, זה נקרא דיפ לרנינג און-רמפ, זה אמור לקחת לכם בערך שעתיים,
זה לא צריך אגב רישיון למטלאב בשביל לעשות את ההנדזון הזה, זה הכל דרך הדפדפן, זה דרך איזשהו ממשק שלנו שנקרא מטלאב אונליין. אתם רק צריכים שם משתמש באתר של מטוורקס, זה חינמי, זה לענות על שלוש שאלות ויש לכם שם משתמש, ואז אתם נכנסים ויש שם סרטונים והסברים, ויש שם ממשק מטלאבי שאתם מקלידים את הקוד שלכם לפי ההנחיות שקיבלתם, והוא אומר לכם אם עשיתם נכון או אם לא עשיתם נכון, והוא מתקן אתכם ונותן לכם טיפים, וככה תוכלו להתנסות קצת בעצמכם בכל הדברים שאני הראיתי לכם היום. כמובן שאתם גם יכולים להוריד את כל הקוד שהשתמשתי בו, והנה הקישור למעלה. יש לכם אפשרות להוריד את כל הקוד, רק קחו בחשבון שזה באזור הג'יגה, בסדר? אז אל תעשו איזה הוטספוט עם הטלפון שלכם ותורידו את זה, אלא תהיו עם איזשהו חיבור קווי או לפחות וי-פיי חזק. הכל מופיע שם, התמונות, הרשתות המאומנות שכבר אימנתי, הקוד המטלאב כמובן, הכל מופיע שם, רק זה מחולק לפי הדגמות שלי, רק קחו בחשבון שזה 1 ג'יגה. עוד דברים שאני רוצה להזכיר, אם אנחנו כבר עוצרים רגע לתת קישורים, אז אתם מוזמנים לבקר באתר של מטוורקס, אתם מוזמנים לבקר בבלוג שאנחנו מנהלים פה, הבלוג בעברית, מטלאב with fun, הוא עבר פלטפורמה עכשיו, זאת הכתובת, זה ב-systematics.co.il. יש לנו גם קבוצת לינקדאין שאתם מוזמנים להצטרף אליה. אנחנו נשמח לראות אתכם גם בסמינרים ובאירועים הבאים שלנו. בשישי לשישי מתוכנן להתקיים פה סמינר של Internet of Things ועבודה עם קלאוד, עם מרצה מחול גם, אז עוד מעט יופיעו כל הפרטים באתר שלנו, אז אתם מוזמנים להתעדכן. ההשתתפות כמובן חינם כמו היום הזה, אבל צריך להירשם. אתם מוזמנים גם להירשם לקורסים שאנחנו מעבירים, ובחודש יולי בפעם הראשונה אנחנו נעביר קורס Deep Learning תיאורטי ומעשי של 3 ימים, זה יוצא ברביעי ביולי 12 ו-19, איזשהו שיתוף פעולה שלנו עם תמיר נווה מ-Free Minutes Academy, אז יש שם גם תיאוריה על Deep Learning וגם תרגול, 3 ימים, קורס מאוד מעמיק. אם זה מעניין אתכם, אז אתם מוזמנים לסמן את זה בתפסי משוב, ובכלל חשוב לנו שתמלאו את המשובים כדי שנוכל להמשיך להשתפר.